היי, זה אני. זוכר אותי? תעצור שנייה את הכל. תעת את המרוץ. תחשוב על זה. זה לא מה שרציתי. זה לא מה שאתה רוצה. לסמן וי אדום על החיים? להיפטר מתיקים? ועוד. ועוד תיקים? מה עם התיק האישי שלך? מה עם כל מה שהבטחת לי? אני מכיר אותך. יודע מתי אתה מאושר, מתי אתה אבוד. תחשוב על כל החלומות שהיו לנו. תראה איך הם, לאט לאט, ובלי שאתה שולט בזה, מצטמצמים, נשכחים, נעלמים, יחד איתך. לפעמים אתה רק צריך מישהו שיעיר אותך ויעיר לך את הדרך. אתוסיה, פותחים לך דלתות שלא הכרת.